אז היה לנו רעיון גאוני, רעיון קרונה. איך זה? איך הול? תוקעים בו קיסרים. למה? מפלסטלינה? אפשר לראות, שים לי את זה ליד. אוי, זה דוקר, זה כמו כיפוד ים. בעצם באמצע יש פלסטלינה, ואיתם פשוט דקר מסביב. אתה צריך בשביל פעילות, חתיכת פלסטלינה, לעשות ממנה כדור, ולשפד אותה עם קסמי שיניים מסביב בצורה סימטרית. אני חייבת לציין שזה אפילו קצת מרגיע. וואו, איתם? מה זה? זה ביום קרון, אבל לא רואים את העיגולים אותו ליד. וואו, מאוד דוקרני. וואו, איזה וירוס מפחיד. וואו, זה וירוס קורונה, ילדים, זה מאוד כיף לעשות את זה. הם יכולים להכין את זה, נכון, גיילי? וירוס קורונה מפלסטלינה, שנשארה לנו מעבודות אחרות. כי זה באמת ג'יפה, הקורונה הזאת. אביגל, את עובדת מאוד יפה. כן, תכניס את הקיסמים. יפה.